מרן כתב בשולחן ערוך, מצוות נרות חנוכה מצווה חביבה היא עד מאוד, ואפילו עני המתפרנס מן הצדקה צריך להזכיר עצמו כפועל, או ימכור כסותו ויקנה שמן לחנוכה. עד כדי כך, אין לו בגדים, זה מה שיש לו, כי כסותו לבדה לאורו. צריך למכור בגדיו כדי לקנות נר לחנוכה. אמנם אינו חייב לקנות נר אחד ללילה ראשון ושניים לשני ושלוש לשלישי וכן על זה הדרך, כי זה רק מצווה להידור. מצווה של נר חנוכה מצד הדין זה נר אחד בכל לילה, כמו שהגמרא אומרת. תנו רבנן, מה מסכת שבת דף כ"ב כ"א עמוד ב', תנו רבנן, נר חנוכה מצוותה נר אחד בכל לילה, והמהדרין נר לכל אחד ואחד. המהדרין מן המהדרין, בית שמאי אומרים, לילה הראשון מדליק שמונה, לילה השני שבע, עד שבלילה האחרון נר אחד, ובית הלל אומרים, בלילה הראשון אחד, עד שבלילה הדליק שמיני מדליק שמונה. בית הלל אומרים, מעלין בקודש ואין מורידין, בית שמאי אומרים, מחלוקת, או כנגד פרי החג, או בית הלל אומרים, כנגד ימים הנכנסים, יוצאים, בית שמאי אומרים, כנגד ימים הנכנסים, כן על זה הדרך. אבל ודאי וודאי שלכו לעלמה, נר אחד בכל לילה, זו עיקר המצווה. כל התוספות זה כדי להראות כמה לילות יש לנו, אבל המצווה, נר אחד בכל לילה, ובלבד שיהיה בנר שיעור של חצי שעה. נר שהדליקו אותו ואין בו שיעור של חצי שעה, לא יוצאים בו ידי חובה, וגם ברכתו כמובן ברכה לבת עלה. אז לכן קודם כל יש לנו כמה דברים, צריך לדבר על ההדלקה עצמה, על ההדלקה עצמה, על מקום ההדלקה, שמנים הראויים להדלקה, פתילות הראויות להדלקה, האם חייבים להחליף את הפתילות בכל לילה או לא, האם מותר להוסיף על השמן הנותר מכל לילה או לא, האם יש איסור שימוש בשמן של נרות החנוכה שנשאר או לא, מהו זמן ההדלקה, מהו שיעור זמן ההדלקה, מהו זמן ההדלקה בערב שבת, מה הזמן של ההדלקה במוצאי שבת, וכן על זה הדרך רבים הדינים והעניינים. בעזרת השם ננסה קצת ככה להתחיל לגעת לפי הסדר. בואו קודם כל נתחיל עם העניין של סדר ההדלקה. סדר ההדלקה הוא השנה בעזרת השם חנוכה חל במוצאי שבת קודש יהיה נר ראשון. זאת אומרת נר ראשון של חנוכה זה יום ראשון. יום ראשון זה מוצאי שבת, אנחנו יהודים, היום שלנו מתחיל מהלילה, שנאמר ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. אז הלילה יום מתחיל מהלילה. יום ראשון של חנוכה, יום ראשון זה יום ראשון של חנוכה. אז יום מוצאי שבת, נר ראשון אנחנו מדליקים, נר ראשון של חנוכה. מה יהיה הסדר? כיצד ננהג? בבית הכנסת, אנחנו קודם כל נעשה הבדלה, ולאחר מכן נדליק נרות חנוכה. למה? הרי תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. בבית הכנסת באמת זה הולך לפי הסדר. קודם הבדלה, ואחר כך הדלקת נרות, מכיוון שתדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, והבדלה יותר תדירה. אבל בבית אנחנו קודם כל נעשה נרות חנוכה, ולאחר מכן, בבית הכנסת אנחנו קודם כל נדליק נרות ואחר כך הבדלה, בבית קודם הבדלה ואחר כך נרות. למה? בבית הכנסת הרי תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם, כתבו הפוסקים, מכיוון שאנחנו לא רוצים להראות שאנחנו בורחים מהשבת, כאילו רוצים להיפטר, יאללה לגמור מהשבת, לכן קודם כל מדליקים נרות ואחרי זה עושים הבדלה, ובבית להפך, כי בבית זה תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם, אז קודם כל עושים הבדלה ולאחר מכן הדלקת נרות. זהו הסדר. אז שנבוא הביתה, למעשה צריך להדליק ולברך בלילה הראשון שלוש ברכות. ומהם? הגמרא אומרת, מסכת שבת, דף כ"ג עמוד א', אומרת הגמרא, תנו רבנן, המדליק נר חנוכה מברך. מה היא מברך? אומרת הגמרא, הרואה, המדליק מברך שלוש, והרואה מברך שתיים. המדליק מברך שלוש, ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברכה שנייה, ברוך אתה השם, שעשה ניסים לאבותינו בימים מהם בזמן הזה. לא בזמן, בזמן. יש שם מפיק בתוך האות זין, זה מפיק, זה נהיה שווה נע. אז מברכים, לזמן הזה, ככה אומרים, זה הלשון. זה הלשון שצריך לומר.
בימים ההם, בזמן הזה. וברכה האחרונה זה שעשה ניסים לבותינו בימים ההם בזמן הזה, וברכת שהחיינו כמובן, זה הלילה הראשון, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן, גם פה לזמן הזה, זה שלושה ברכות. ובן איש חי הביא על זה, בן איש חי הביא על זה סימן. עשה לך שרף, יש פסוק בתורה, לנחש הנחושת, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. עשה לך שרף, זה מלשון שריפה, להדליק. ושים אותו על נס, שעשה ניסים לאבותינו. וראה אותו וחי, חי, שיחיינו. טוב, זה הסדר שהבן איש חי הביא, סימן לדבר, אבל זהו הסדר של הברכות. באמת למעשה צריך לשאול שאלה. אנחנו אומרים שצריך לברך אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. נר חנוכה זה מדאורייתא או מדרבנן? מתי מדרבנן? איך מדאורייתא? זה בסך תקופת בית שני, שנעשה הנס בפח השמן, חכמים קבעו. אז למה באמת מברכים אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו? השם ציווה אותנו להדליק נר חנוכה? וזה לא רק על זה נשאל את השאלה הזאת. נטילת ידיים. אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. השם ציווה בתורה ליטול ידיים? אין ציווי כזה בתורה. אין. רק לכהנים שיחסים בבית המקדש כתוב. ועשית כיור נחושת לרוחצה ונתת שם המים. ואז כתוב שהכהנים נכנסים לעבוד בבית המקדש, חייבים לרחוץ ידיהם ורגליהם ולא ימותו. מי שעובד בבית המקדש ולא קידוש ידיים ורגליהם חייב מיתה. זה כן. אבל איפה בתורה אומרת לטול ידיים לסעודה? אין דברים כאלה. אז איך מברכים אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו? להדליק נר של שבת. אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו להדליק נר שבת. מי ציווה בתורה להדליק נר שבת? שבתורה דבר כזה? זה מצוות הרבנן. אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו על עירוב תבשילים. בתורה יש דבר כזה, עירוב תבשילים? איפה זה? אז למה במצוות דרבנן מברכים באמת אשר כדי שאנו מצוותיו וציוונו? מי ציווה אותנו? אתה אומר שהוא ציווה אותך, הוא לא ציווה אותך. עונה הגמרא על זה שני תירוצים שהם אותו דבר. אומרת הגמרא, רב אביה אמר מילות אסור, ורב נחמיה אמר מילות אסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. התורה ציוותה אותנו לשמוע בקול חכמים. ברגע שאני שומע בקול חכמים, זה כאילו השם בעצמו ציווה, ממילא אני מברך אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו, כך הגמרא אומרת, כך נפסק להלכה בשולחן ערוך, ממילא אנחנו מברכים אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו, לא מצוות רק מצוות דאורייתא, גם מצוות דרבנן מברכים אשר כדי שאנו במצוותיו וציוונו. אז מברכים בלילה הראשון שלוש ברכות. מהלילה השני והלאה מברכים רק שניים. מה הם? להדליק ושעשה ניסים. שהחיינו רק בלילה הראשון. ומי ששכח לברך שהחיינו בלילה הראשון, יכול לברך בלילה השני. שכח בשני, לברך בשלישי. שכח בשישי, לברך בשביעי. שכח בשביעי, לברך בשמיני. ואם גם בשמיני שכח, שילך דחוף לרופא. למה זה באמת דפוק? איך אפשר לשכוח כל כך הרבה? לא טוב. לכן הכי טוב, בן אדם יחזיק לידו סידור. אם לא יודע ולא זוכר, יחזיק לידו סידור, יברך את הברכות כתקנן. איך אנחנו מדליקים? בשעה שאני מדליק, לא ייתכן מציאות כזו שאני אדליק, יברך, ואחרי זה אני אתחיל להקות בגפרור. זה לא הגיוני. למה? היום יש גפרורי בטיחות גם. מרוב שהם בטוחים, לא נדלקים בכלל. זה כזה בטוח שזה בכלל לא נדלק. שהרבה פעמים בן אדם עומד, נשבר לו הגפרור, מוציא עוד אחד. נשבר גם זה, מוציא עוד אחד. נשבר גם זה, מוציא עוד אחד, שרוף. שרוף, שרוף, שרוף. מה זה ההפסק הזה בין ברכה למצווה? אתה השתגעת? זה אסור. לכן, לא כך. אני אקח נר. לפני שאני מברך בכלל, אני אדליק אותו ואחזיק אותו דולק בידי. שסיימתי לברך, מיד עובר לעשייתן. אני מתחיל להדליק את הנרות. לא ייתכן מציאות כזו שאני אברך ואני עושה השתהות כזו, ואחרי שהוא גמר את כל הגפורים, הוא עושה להם ככה. כשהם מחפשים מטבח, הם לא מוצאים. הולכים לשכנים. יכול לעמוד ככה 5 דקות? מה זה? זה לא שייך בכלל. לכן רבותיי, אני צריך להיות מדויק, מוכן לשיגור ללא כל שהות והשתהות. שום דבר. הנר דלוק, אני מוכן. איך שסיימתי, מיד אני עובר אל עשייתן. סדר ההדלקה הוא משמאל לימין. מה פירוש משמאל לימין? לא להבין אותי לא נכון. אני מניח את הנרות כמובן מימין לשמאל. דהיינו, כל לילה אני מוסיף נר. בלילה הראשון הנר הימני ביותר אני מדליק. בלילה השני אני שם עוד נר חדש לידו ואני מתחיל מהנר החדש. משמאל לימין. בלילה השלישי נר חדש, אני מתחיל מהחדש. שמאל והולך ימינה.
אבל בלילה הראשון, לא שיבינו משמאל לימין שאני שם נר השמאלי ביותר, בשום פנים ואופן לא. ימין השם עושה חי. אני מדליק את הנר, אני שם את הנר בצד ימיני ביותר, ימני ביותר, בלילה השני אני מדליק את, שם נר חדש, ואני מתחיל מהנר החדש, כי בו תוספת הנס. איפה תוספת הנס מתבטאת? לא בנר של אתמול, בנר של היום, שהיום נוסף הנס ודלק עוד יום. לכן, מדליקים משמאל לימין. הסדר של ההנחה של הנרות היא מימין לשמאל. סדר ההדלקה הוא משמאל לימין. איך שסיימתי לברך את שלושת הברכות, מיד אני מדליק, שסיימתי להדליק נר אחד, אני כבר יכול לומר, הנרות הללו קודש הם. אני לא צריך לסיים את כל ההדלקה של כל הנרות, אם יש למשל אפילו לילה שמיני 8 נרות, או לילה שלישי 3 נרות, אחרי שזייקתי נר אחד, אני יכול כבר להתחיל לומר, הנרות הללו קודש הם, וכן על זה הדרך. שמש אחרון, בשום פנים ואופן שלא יהיה מצב שיש אנשים כאלה שלא שמים לב ומדליקים את השמש ראשון. אז מה, בירחת על שמש? שמש זה לא נר בכלל, שמש הוא לא מצווה בכלל. בשמש אין מצווה, שמש זה נר רשות, אפשר לקחת השמש ולהדליק איתו סיגריה, או לקחת איתו ולחפש משהו שעבד לי גם. כי שמש, מטרתו היא, למה שמים שמש, מי יודע? יש כאלה חושבים ששמים שמש כדי להדליק איתו את הנרות, זה אשכנזים. הספרדים לא, שמים שמש כדי שאם יקרה מצב שיניח הפסקת חשמל, אז לא השתמשתי לאור הנרות, השתמשתי לאור נר שהוא בכלל לא מצווה. בשביל זה גם השמש מובדל מהנרות. איפה הוא עומד גבוה? סימנך, שרפים עומדים ממעל לו. שרפים זה השרף, שהאשכנזים קוראים לו שרף כי איתו מדליקים את כולם. עומדים ממעל לו. מה זה לא? למד וב. כמה נרות יש לנו סך הכל בכל החנוכה? בלי שמשים? לא. למד וב, 36 נרות. שרפים, השמשים, עומדים ממעל ל-36 הנרות שדולקים במשך כל ימות החנוכה. כן, זהו הסדר למעשה שצריך להדליק את הנרות. חייבים לשים שמן בכמות שתדלק לפחות חצי שעה מצאת הכוכבים ועד חצי שעה לאחר מכן. מי ששם פחות, לא יוצא ידי חובה. ואפילו אם אדם יש לו עכשיו, בואו נאמר לילה שמיני, ויש לו קצת שמן. אם הוא יחלק את זה בכל הנרות, לא יהיה לו חצי שעה. אם הוא ישים את זה בנר אחד, יהיה לו חצי שעה. אם הוא יחלק בכולם, לא יהיה לו חצי שעה. ידליק רק נר אחד. כי כל אם תשים בכולם, זה כלום. וזה בסך הכל הידור מצווה. אז מה אתה עושה לי? הידור מצווה, ואתה בכלל יוצא ידי חובה. הדין הוא, שם בנר אחד בלבד, כן? חצי שעה, ומה שישאר לו, אם יישאר לו, לחלק לשאר, יחלק. ואם לא, אם נשאר לי רק, נגיד, לשים חצי שעה נר אחד, והשאר אני יכול לשים רק עוד 4. מה עדיף? להדליק 1 או 4 בלילה השמיני? כתבו הפוסקים, עדיף להדליק 1 מאשר להדליק 4, כי זה לילה שמיני, מה אתה מדליק 4? אחד, כולם מבינים שיש לך נר אחד, אבל 4 זה לא נורמלי, הדליק 4 נרות בלילה שמיני, מה זה הדבר הזה? לכן במצב כזה מדליק 1 בלבד. אם יש לו אחר כך עוד שמן, יכול להוסיף ולהדליק, בלי ברכה כמובן, כי הוא בירך כבר בהתחלה. אדם שהיה לו פחות מחצי שעה, נר לדלוק בלילה הראשון למשל, מילה נר של פחות מחצי שעה, לא ידע את ההלכה, הוא בא לתשובה, לא ידע, מילה פחות מחצי שעה והדליק. בא מישהו, אומר לו, מה זה? מתי הדלקת? אומר לו, עכשיו. זה השמן? כן, זה השמן. אומר לו, זה לא דולק אפילו 10 דקות, הוא בחר שלך בכלל לבד תלה. מה אתה אומר? מה אני אעשה? הוא רוצה עכשיו ללכת, אשתו בדיוק הגיע עם שמן, הוא רוצה למלא את זה עכשיו, הוא יכול למלא את זה או לא? התשובה היא לא, הוא לא יוצא ידי חובה. למה? כי הנר כבר דלוק, צריך לחבות, להוסיף שמן ולהדליק, בלי ברכה, בגלל שיש לנו מחלוקת בפוסקים, ויש לנו כלל ספק ברכות להקל. מה? כן, אבל לחבות. לא, אם הוא מוסיף את זה בשעה שזה דולק, הוא לא יוצא ידי חובה. צריך לכבות, להוסיף ולהדליק בלי ברכה. כיוון שהוא בירך כבר, אנחנו מספק מחות להקל. מה עוד? מישהו רוצה לשאול שאלות לפני שאני ממשיך במרוץ? כן. מה לגבי מה? אבלים? שום דבר, מדליקים רגיל, הכל רגיל בחנוכה. וכל מי שחושב שבחנוכה יש מנהג טעות, שהראשונים כתבו שצריך לבטלו. שיש אנשים שחושבים שבחנוכה לא אומרים האבלים קדיש, וזה מנהג מוטעה, ואסור לנהוג בו, ואדרבה ואדרבה בחנוכה צריך להמשיך ולומר קדיש, כמו כל השנה, זעמים גדולים וחשובים ועצומים, בחנוכה כל הדינים רגילים כמו בכל השנה. רק מה שבחנוכה בר מינן לא מספידים. אסור להספיד בחנוכה אלא לחכם בפניו, וזה העניין. אבל אבלים, באבל שלהם ממשיכים להתאבל, ואבלים מדליקים נרות חנוכה, רק אבל בבית הכנסת אסור לתת לו להדליק נרות. אם זה על אבא ואמא, כן? אם זה על אבא ואמא, אפילו, אז המשנה ברורה כתב שזה שנה שלמה, אבל מרן הרב עובדיה הביא
שזה רק בתוך השבעה ובתוך השלושים, אבל לאחר מכן יכול להדליק. ולמה בבית הכנסת בלילה הראשון רק לא ידליק? בלילה הראשון, למה בלילה הראשון? שער לילות אין בעיה, אפילו להעבר להדליק, בגלל שמבחים שהחיינו ברוב עם, ויש בזה שמחה יתרה, לכן אימנע.